בסרטון זה, הסרטון הרביעי, עצב את האתר, את האתר החדש של גוגל. בפתיחת אתר חדש, תמיד מקבלים תבנית ראשונית של אתר, ובו דף בית בלבד ובאנר כחול וכותרת. הבאנר הכחול ניתן לעיצוב חופשי, או על פי תבניות העיצוב. כל באנר, מקטע וכותרת ניתן להציב על פי תבניות עיצוב או עיצוב חופשי. מי שרוצה לעצב את הבאנר בעיצוב חופשי, כדאי שיבנה אותו על פי המידות האלה. האורך 250 פיקסלים והרוחב 800 פיקסלים. כדאי תמיד להשקיע מחשבה בעיצוב הבאנר, מאחר והוא בסיס הפתיחה נראה בכניסה לאתר. חשוב גם מאוד לשמור על משפחת צבעים בדפים השונים. הבאנר יכול להופיע במספר מצבים. כאשר אני לוחצת כרגע כאן על הבאנר, יש אפשרות שהבאנר יהיה גדול בצורה כזאת, יש אפשרות שהבאנר יהיה בגודל המקורי שהראיתי עכשיו, ויש אפשרות שהוא יהיה רק כותרת, שזה נראה כך. אני מחזירה כרגע לבאנר המקורי, כשהבאנר המקורי זה אותו באנר שמצאתי במאגר. אמרתי שאפשר גם לשנות את הבאנר. ירדתי כרגע למקטע הראשון, ובמקטע הראשון אני רוצה לשנות כרגע את הרקע הלבן. יש לי אפשרויות, כמה אפשרויות לשנות את הרקע הלבן. אני לוחצת כאן על פלטת הצבעים בצד שמאל. הוא מקבל כרגע מספר רקעים. הרקע הלבן, הרקע האפור, הרקע הכחול ששייך לתבנית הצבעים הראשונית. אני רוצה לשנות לפי העיצוב האישי שלי, אז אני לוחצת על אימג' ומעלה כרגע מהמחשב שלי מלבן ורוד, שמתאים לי שנמצא באחד הצבעים בבאנר. וזה נראה כך. אחד הצבעים בבאנר, יצאתי באיזושהי תבנית גרפיקה, תוכנת גרפיקה, יצאתי כרגע מלבן בצבע ורוד. בכל מקטע שאני עומדת עליו ומסמנת אותו, יש לי מופיעה פלטת הצבעים ויש לי אפשרות לשנות את הבאנר. שוב אני משנה את הבאנר, והפעם אני משנה אותו בצבע אחר, צבע תכלת. יש אפשרות לשנות את כל הצבעים או להשאיר את זה בצורה לבנה. גם את הבאנר עצמו אפשר להוסיף לו תמונה. לחיצה קטנה על הבאנר, אני מעלה תמונה שנמצאת לי אצלי במחשב, העליתי תמונה, תמונה לא גדולה במיוחד שתתאים לבאנר, והתמונה נדבקת כרגע לכותרת. היא מופיעה כרגע באותו מסגרת של הכותרת. ברגע שאני משנה תמונה, גודל התמונה נדבק לגודל הכותרת ומקבל בדיוק את אותו הגודל. כך שאי אפשר לשנות כרגע את הגודל אם אני מגדילה את התמונה, גם הכותרת כותרת גדולה יותר וגם התמונה משתנה מבחינת הממדים שלה. אז אני עושה כרגע undo ואני מקבלת את התמונה שהעליתי במקור. כדאי לעשות את זה הרבה תרגולים כדי שהכותרת והתמונה יתאימו אחת לשנייה. בצד הימני של הבאנר מופיעים כרגע כוכבים קטנים, כלומר רקע הבאנר משמש כרגע פחות משמעותי וחשובה יותר הכותרת והתמונה תחת הכותרת שמופיעה בבאנר. בלחיצה על הכוכבים, הרקע מופיע ומקבל התייחסות באתר ויותר נראות. אני עוברת כרגע לטמפס. הטמפס אלו ערכות עיצוב, עיצוב של צבעים מובילים וגם סגנון של גופן. כאן מופיעים הגופנים וכאן מופיעים הצבעים. הצבעים של אותה ערכת עיצוב, העיצוב הכחולה של האתר. יש אפשרות גם לשנות צבע או לדגום צבע כאשר לוחצים כאן. אלה דרגות העיצוב כרגע, כל תבניות העיצוב שמופיעות כרגע באתר. אני כרגע באתר הזה שבניתי, השתמשתי בדרגות עיצוב שלי, שבניתי אותה מתבניות העיצוב, וכך זה נראה. הדבר הנוסף שאפשר לעשות זה להוסיף גם לוגו לאתר. אני לוחצת כרגע על Add Logo, על Upload, מעלה כרגע את הלוגו מהאתר, הוא עולה לי מעלה, ויש לי אפשרות גם ללוגו לבחור את הרקע. הרקע יכול להיות לבן, הרקע יכול להיות שחור, ועל הרקע יכול להיות שקוף ולקבל את הצבע של הבאנר. הדבר האחרון שנשאר זה לפרסם את האתר. בצד ימין למעלה אני לוחצת על מלבן הפאבליש, רושמת כאן את שם האתר באנגלית
נותנת כרגע אפשרות לשיתוף לכולם בווב, וברגע שזה מופיע פה, אני לוחצת על המילה פרסום. האתר שלי כרגע מפורסם באינטרנט, יש לו כתובת, יש לו URL, והוא נמצא כרגע בכל העולם. תודה.